אחד הרכיבים השימושיים היום ברשת על מנת לקלוט מידע חשוב מהמשתמשים כגון פרטים אישיים, שאלונים וסקרים ועוד הוא טופס. בפרק זה אנחנו נלמד איך לייצר טפסים הללו ולעצב אותם באמצעות שפת ה-CSS. שימו לב כי בפרק זה אנחנו לא הולכים להיכנס לכל הנושא של עיבוד המידע והבאתו למאגר הנתונים ואם ברצונכם לדעת איך עושים זאת כדאי מאוד לבדוק קורסים בנושא זה ברשימת הקורסים של הסקולי. לפני שנתחיל לבנות טפסים, חשוב שנבין איך הטפסים עובדים. הטופס מורכב מרכיבים שונים שמטרתם לקלוט מידע מהמשתמש, כגון שדה שבו המשתמש מזין את שמו הפרטי, שמשפחה, אימייל וכו', כאשר המשתמש מסיים להזין את המידע, הוא ילחץ על כפתור שלח, ואז המידע יעבור לקובץ פעולה. כלומר קובץ תכנות דינמי שיעבד אותו וישלח למקום שקבענו מראש. בסוף השליחה אותו קובץ בדרך כלל יציג לנו את ההודעה הנתונים שלך נשלחו בהצלחה. תגית ה-HTML שמגדירה טופס נקראת תגית 4. באמצעות תגית זאת אנחנו גם קובעים באיזה שיטה הנתונים נשלחים שזה בעצם method שווה post ובאמצעות האקשן הגדרה של לאן בעצם הנתונים עוברים. יש שתי שיטות שבאמצעותם אנחנו יכולים להשתמש בשליחת הטופס שיטה אחת נקראת get והשיטה השנייה נקראת post אני רוצה להראות לכם את ההבדלים ביניהם שיטת ה-get היא שיטה שהנתונים שנשלחים בה הם נשלחים בשורת הכתובת של הדפדפן כשהם מופרדים באמצעות שאלה וסימני הפרסנד בתוך שיטת הפוסט הנתונים נשלחים ברקע לדף המיועד שזה אומר שבשיטת ה-get היא בעצם נחשבת לא בטיחותית כי כולם רואים את מה שאתם האזנתם בשדות לעומת זאת שיטת הפוסט לא מציגה את זה ולכן היא נחשבת יותר מאובטחת. בשיטת הגט יש גם הגבלות של מספר תווים המוקלדים בתוך הטופס. פוסט, בלי שום קשר, לא רואים את הנתונים שהוזנו, שזה גם כן משתייך לנושא של הבטיחות. בדרך כלל השיטה השימושית ביותר זה פוסט, ורוב הטפסים כמו בנקים, הירשמות לאתר, דברים שדורשים איזושהי פרטיות, אלה הם שיטות פוסט. במקרים אחרים, כגון מנועי חיפוש או שורות חיפוש שזה משהו שהוא בעצם מיועד לכולם יותר פאבליק, יותר ציבורי בדרך כלל משתמשים במצב get חשוב להבין שבסופו של דבר כל התהליך של השליחה הוא העברת המידע ישירות לתוך הקובץ ה-PHP קובץ ה-PHP אחראי להעביר את זה לשרתים והשרתים מעבירים את זה לתוך הדאטאבייס שבסופו של דבר מחזיר לנו את כל הערכים ואנחנו יכולים לגשת אליהם בכל שלב במהלך העבודה שלנו. בשיעור הבא אני הולך להראות לכם דוגמה לתוצר סופי שאנחנו הולכים לייצר בפרק הזה, טופס שלם עם כל הרכיבים שלו, אנחנו נעבור רכיב רכיב ונכיר ונלמד מה כל אחד מהם עושה.